Shalom חברים, kui das tab nairatada, kui kikon halb. תורה, נדלה פרטוקיס וישב, לא ימי יעקבי פויה יוסף פיקוחתה. תמהם אסורי kui תאולי ולפס. יוסף יבנת מוסיד, תאויוסס אגיפטוסס. תמיסטת אקסה סודי, ואלה סודיס לוסטה, בריחיאל יביסת אקסה, ונגלסה, כמו נקסאסטקס. פרס קירקה סדר, נאיבתה ונגלס. קורבה דה נגו דה גאיני מסי, יקוסיב. מיקס תאולתה קרבד. כסלאון קריסימוס, את נעמד בן קרבד. קריסימוס און וסטופידי. קוי דה סינה יוסף, אዮ לסעתנו דפרסיוני. וסטוס יסינום. יוסף, קוהו איגנס דה סעתוס. אוציס וימלוסי, איידה תה תייסי, יליסה דה ולגוסט. תה אוציס וימלוסט, תאיתה אומה מיסיוני. יסה, אופיטה מייד, את מסיגנס מייגה קאי יוחטוקס. פאקסי מאוצי וימלוסי, איידה תה תייסי. יאגה מטייסטגה ולגוסט. ני, און מייל פוחיוסט. נאי רטדה, יני, און מייל ליכצם לידה, אומה אלו אס מרק. שבת שלום.